להתקנת התקן ברק MS דרך פתח אוורור, יש לפרק את עוגן האטימה וטבעת האטימה מצינור האוורור. יש להעביר את הצינור דרך הקדח. יש למרכז את הצינור ולתמוך בו משני צידי הקיר. יש להלביש את אטמי הבסיס סביב הצינור. במידת הצורך יש להרכיב מטעמי אטימה במעברי אטם הבסיס על ידי הכנסתם אל המגרעת המיועדת לכך. שימו לב, בהרכבת האטמים, הצד המדורג פונה לפנים החדר והצד המשופע כלפי הפתח. לאחר סידור הצינור בתוך אטמי הבסיס, יש להלביש סביבם את שתי מעטפות העיגון. יש להדק את מעטפות העיגון בעזרת שני ברגים ואומים, אך לא לחזקם עד הסוף. יש לדחוף את מכלול ההתקן אל 4 בורגי העיגון היצוקים של צינורי אוורור. יש להדק את האומים עד להצמדה מלאה של המתקן אל מישור הבטון. יש לחזק סופית את שני בורגי החיבור של מעטפת העיגון.